ציוד ההקלטה המשובח שלנו. אוי. עכשיו הזזתי את זה בעצמי. בסדר? תודה אחי. תבורך. אורי, אתה יכול להדליק אחי את הרמקול הקדוש? תודה נשמה. איזה זכות חברים וחברות. איזה מתנה להיפגש. ערב טוב. כיף אחי שבאת. מה שרציתי לדבר הערב, את מי? תודה אחי, תבורך. זה להצליח לצאת ממצב למצב, ובאופן ספציפי להצליח לצאת מהמועדון שהגעתי אליו ולא בחרתי להיות בו. יהיו כמה מסרים לא פשוטים בשיעור הערב, ואני תמיד אוכל לטעון שהדברים הוצאו מהקשרם. אז אני אקרא לכם פסוק שהתעורר לי היום, שהוא נוגע בנקודת השינוי העמוקה. והוא נמצא בפרשת מסעי, עוד הרבה פרשות. הפסוק הזה אומר ככה: ויסעו מקהלתה ויחנו בהר שפר. ויסעו מהר שפר ויחנו בחרדה. ויסעו מחרדה ויחנו במקהלות. פלא גדול. אז זה כל מיני מקומות שבני ישראל היו בהם. אני מניח שכשהם הגיעו למקום שנקרא חרדה, זה פחות כיף להגיע למקום כזה. אבל הם הגיעו, הם עברו כל מיני מקומות במסעות שלהם. כשאחד מהמקומות הראשונים נקרא קהלתה, בלשון קהילה, ואני רוצה לגעת בנקודת הקהילה, כיוון שקהילה זה דבר מאוד מדהים, מיוחד ונפלא, ואני חייב לגשת אליו נכון כדי שהוא יהיה מיוחד ונפלא. אם אני בעצם לא לומד את האומנות של לגשת נכון לקהילה, אז אני מפספס אותה. והדרך הנכונה בעיניי לגשת לקהילה היא לצאת ממנה. אני אסביר מה הכוונה, כמובן. כדי להגיע אליה נכון, בכלל, בסוד של המסעות, הסוד שלהם היה להחליף אנרגיה באנרגיה. זאת אומרת, כל מסע שבני ישראל הלכו במדבר, הם היו צריכים לקחת את האנרגיה שהם צברו ולהחליף אותה, להתמיר אותה, באנרגיה שונה לחלוטין. אבל זאת אותם כוחות שהם צריכים לעבור כל הזמן תמורות וכל מיני תמורות. גם היהדות היא עברה הרבה מאוד שינויים ותמורות במהלך השנים, וזה חלק ממסע אמיתי שבן אדם עובר, שתנועה עוברת. כל דבר הוא לומד לעבור תמורה. הרבה פעמים אנחנו קוראים את היהדות של התנך, ואז פתאום את היהדות של הגמרא, ואנחנו אומרים, רגע, היהדות השתנתה. ברור שהשתנתה נשמה. מה אתה רוצה, שיורידו לך פה אורלות פלישתים ככה על ה... זה טוב שהשתנתה. כל מיני דברים יש להם את הזמן שלהם, יש להם את האנרגיה שלהם, וכל תנועה שאנחנו עושים בחיים אנחנו הולכים להשתנות.
כל תנועה של עלייה שעשית במרחב מסוים, אז החיים יבקשו לך לעבור שינוי ותמורה בכל שאר הדברים שלך. בן אדם, נגיד, הוא פתאום פוגש זוגיות, זה משנה לו את כל הקשר עם כל הקשרים האחרים. אתה משתנה במשהו אחד וזה משנה לך את הכל. ובעצם הבקשה שלנו כאנשים שהם במסע, שמחפשים את הנקודה הפנימית, שמחפשים לחיות, שמחפשים לאהוב, שמחפשים להתאהב, לרצות, אז המסע שלנו הוא היכולת בעצם לעבור שינויים משמעותיים על בסיס קבוע. זה חלק מהחירות שלי כאדם מחפש. זאת אומרת שהיום אני כבר יכול לזהות מקום שלא מאפשר לי לעבור שינוי כאדם מחפש, הוא מקום שלא מתאים בשבילי. מקום שלא מתאים בשבילי. ויש לי פה משהו בעצם במשקל הנאמנות שלי, שהוא נקרא נאמנות למה אני נאמן. על מה אני משקיע בעצם את הנאמנות שלי. האם אני הנאמן כאדם הקהילתי? כל עוד הנאמנות שלי, ההגדרה שלי נקראת האדם הקהילתי, אז אני נאמן לקהילה. הנאמנות לקהילה היא נאמנות מאוד מאוד מורכבת ומסובכת וגם בעייתית, כיוון שהיא הרבה פעמים תמנע ממני להיות נאמן. אפס, לא ראיתי אתכם, זה צדיקים. רוצה לשמור אתכם. זה הרבה פעמים ימנע ממני מלהיות נאמן לעצמי, בצורה פשוטה. ובהרבה מהרבה מקומות יש פרשת דרכים, שאתה מבין שכדי להיות נאמן לקהילה שאליה אתה משתייך, אתה צריך להיות קצת לא נאמן לעצמך. ועוד קצת, ועוד קצת. ויותר מדי התרחקתי. זאת אומרת שכל עוד המשקל שלי, האנרגטי, של הנאמנות, הוא יושב על הקהילה, נמנעת ממני היכולת לעבור שינויים בצורה של אדם שהוא מבקש להשתנות, שהוא מבקש לעשות את המסע, שהוא מבקש לעבור מחיל אל חיל. והקהילה הזאת יכולה להיות חברים, יכולה להיות משפחה, יכול להיות ההורים שלך, יכול להיות הילדים שלך, יכול להיות החברים שלך, כבר אמרנו, יכול להיות אנשים שאיתם אתה מתפלל, יכול להיות אנשים שאיתם אתה לומד. קהילה זה משהו מאוד מאוד דינמי שאנחנו יוצרים כבני אדם. כל מקום של התקהלות זה מקום שמיד נוצרת סביבו קהילה, והכוח של הקהילה הוא מדהים, הוא תומך, הוא עוזר, הוא מרפא, הוא מסייע, והוא עצמו מסייע ותומך ועוזר לדברים שהוא עצמו תוקע ועוצר אותם. פלא גדול. כן. זאת אומרת, זה מין מלכות שכזה, כיוון שאם למשל אני נמצא במועדון של האנשים חסרי הזוזים, זה מועדון מאוד מאוד מבאס, זכיתי להיות בו הרבה מאוד שנים, ולהיות במועדון הזה זה אומר שכשאתה נפגש עם בן אדם שהוא גם באותו מצב כמוך, אז אתם מחזקים אחד את השני. זה באמת מתנה גדולה. אבל אתם גם תוקעים אחד לשני. זאת אומרת, אתם לא תאפשרו אחד לשני לצאת. כן. יש איזה מחקר שאשתי סיפרה לי, שבטח אני מעוות אותו לחלוטין. פעם בכמה זמן לא יודע מאיפה היא מוציאה את המחקרים האלה. אני אף פעם לא בטוח שהיא אומרת לי את האמת, או עובדת עליי. אבל איזה מחקר. על דלי, שמו דלי, עם סרטנים בתוכו. עלי סרטנים. סרטנים זה מילה שישר כאילו... ישר... לא, לא התכוונו לאכול אותם, רק שמו אותם שם. סרטני מחמד, מה שנקרא. וכל פעם שאחד מהם ניסה לצאת מהדלי,
אז שאר הסרטנים פשוט משכו אותו למטה. כן. וזה מה שקורה בהרבה סיטואציות, כשהקשר שלי מול הקהילה הוא קשר שהוא עדיין לא עבר תיקון, עדיין לא עבר ריפוי. בעצם יוצא שהנאמנות שלי לקהילה היא לא תיתן לי לעבור, שלום עליכם, את הפיצוח של הדרך שאני צריך לעבור, כיוון שכל אחד מאיתנו, כדי לעבור ממצב למצב, אנחנו צריכים כוחות נפש מדהימים, ממש מדהימים. שלום עליכם חברים, כיף שבאתם. אני בעצם צריך ללמוד לעבור, אני צריך לפצח משהו כדי לעבור שינוי משמעותי בחיים שלי. וזה יכול להיות שינוי בתחום של זוגיות, זה יכול להיות שינוי בתחום של פרנסה, זה יכול להיות שינוי בתחום של הורות, או בתחום של רוחניות, ובתחום של תורה. בכל אחד מהסיטואציות האלה, הקהילה הנוכחת שבה אני נמצא, היא יכולה לגרום לי לקיבוץ מאוד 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 גדול, ולהגיד לי מבחינה מסוימת, תשמע, אנחנו נתמוך בך, אנחנו נעזור לך, אנחנו נעשה הכל, רק אל תעזוב אותנו. כיוון שאם יהיה לך טוב בתחום הזה, כבר לא נוכל להיות יותר בנתינה אליך. זאת אומרת, כבר לא תצטרך אותנו. וזה מאוד מאוד כואב הדבר הזה. למשל, חיסרון מסוים שאני נמצא בו, נסה לחשוב על החיסרון הזה, שאתה פתאום בלי החיסרון הזה. ומיד יעלה לך כמה וכמה אנשים שקשה לך מולם באותו רגע. כן, פלא גדול. אני אפסיק לעשן, אז איך אני אסתכל על הבן אדם הזה? מה זה קשור, נשמה? לא, אני לא יודע איך אני אפסיק להסתכל על הבן אדם הזה עכשיו שאני אפסיק לעשן. אני אמצא את הזוגיות שלי, אני לא יודע איך אני אתמודד עם החבר הזה, עם החברה הזאת. כל הקשר שלנו על בסיס, על זה, ששנינו עדיין באותה סיטואציה, פלא גדול. ואני שומר עליו, והוא שומר עליי, אנחנו תומכים אחד בשני, שלא נשתנה. זה ממש ככה. רק אל תשתנה לי, הוא הקרקע שלי, ואני הקרקע שלו. זה מין הסכם לא רשום. כשבן אדם מוצא את הזוגיות שלו, הוא מעצבן המון אנשים, תמיד. זה פיל לפלאות. זה פיל לפלאות הדבר הזה. וזה בדרך כלל האנשים שהכי קרובים אליו. אני מתחתן, לא אכפת לך ממני. פלא גדול. נכון, באמת לא אכפת לי ממך כרגע, כי אני מתחתן. זאת אומרת, זה מטבע הדברים, אבל בעצם יוצא שהמפגש שלנו הקהילתי הוא מפגש שהוא עדין, הוא מפגש עמוק, הוא מפגש נפלא, והוא גם מפגש שאני צריך לזהות שמה שתומך בי הוא גם מה שעוצר אותי. אני צריך לשים לב לזה, כי המקומות הנעימים שלי בעצם שבהם אני מקבל את התמיכה, הם לפעמים, לא תמיד, הם לפעמים המקומות שמונעים ממני להגיע לצעד הבא. זה יכול להתבטא בחברים טובים, זה יכול להיות בבית חם שאני יכול לחזור אליו, זה יכול להיות בכל מיני סיטואציות כאלה ואחרות. גם המסע שלי בעצם מול כל מיני ומיני אמונות, אם אני רוצה להשמין, או אני רוצה להרזות, או אני רוצה להיות בכושר, או שאני רוצה להיות לא בכושר, כל הדברים האלה בעצם, כשאני חושב עליהם, מעבר לקושי שיש בדבר, יש לי את הקושי מול האנשים. רבי נחמן הוא מביא הדבר שהכי מרחיק בן אדם מעבודת השם, זה בני אדם. אם בן אדם היה לבד, היה לו מה זה קל מהבחינה הזאת, היה לו ברור, היה לו עניינים, אבל כיוון שאנחנו עם בני אדם, אז המפגש הראשוני, עוד מעט זה גם יהיה יותר אופטימי. מה התפקיד שלנו? מה המקום המרפא של קהילה? מה המקום המבורך של קהילה? אבל אני חייב לעבור את המסע שלי האישי כדי להגיע נכון לקהילה, מתוך מציאות שהיא לא תהיה האדמה שלי. אני לא יכול שהקהילה תהיה יותר הקרקע שלי. אני לא רוצה שהקהילה תהיה התומך שבי במובן הזה. אומרים שכדורים, יש לפעמים כאבים גדולים שבן אדם עובר לא עלינו ולא על אף אחד, בכל מיני סיטואציות, בפצעים או בכאבים כאלה.
ומהכאבים האלה אדם לפעמים לוקח משככי כאבים, הם תומכים בו, אבל אחרי זה הוא יצטרך לעבור תהליך ארוך לגמילה מהם. על אותו בסיס זה בעצם הדברים שתומכים בי, ואני מזהה שהתומך עצמו הוא זה שמונע אותי מלהגיע לצעד הבא שלי, מלהמשיך את המסע. ויחנו בקהלתה. אני קודם כל חונה שם, ואני מקבל שם את המתנות הגדולות של התמיכה, של היכולת שלי. ובאמת יש תמיכה אמיתית ויש אהבה אמיתית, עד שנולד לו רצון חדש להתפתח, לגדול, לפרוח, להשתנות, לעבור איזושהי פאזה מסוימת. אחד מהדברים הכי נפלאים, כשאני רוצה לעבור שינוי, אני צריך לדמיין שאני לבד בעולם. קודם כל, כדי שאני אדע איזה שינוי אני רוצה לעבור. זאת אומרת, ממה יש לי להתנער, כיוון שהדברים כל כך סימביוטיים, כל כך בהזדהות, כל כך דבוקים בי, שאני אפילו לא מרשה לעצמי לעלות על המחשבה שלי ממה אני צריך להתנער. זה מאוד מאוד עמוק. כיוון שהמסע הזה, ככל שאני מסכים לדמיין את עצמי לבד, בלי אף אחד, בלי שום תמיכה, אז אני נמצא פתאום מיד חונה בתוך החרדה הזאת. מיד מגיע לתוך איזה מקום שהוא מגלה לי את הפחדים שלי, שאני הכי מפחד מהם. אבל גם פתאום זה מגלה לי דברים של, שאני משתוקק אליהם, שבא לי, שאני חושק אליהם, שאני יכול, שאני רוצה, ושאני נותן דין וחשבון עליהם בכל פעם שאני רק מרים את הגבה שלי, ומיד החברה שבה אני נמצא, מועדון שבו אני נמצא, הוא יגיד לי, אתה לא צריך כזה דבר. אני בעצם יכול לזהות שכשאני במועדון הפיננסים, חסר הכספים, אז אני אלך לעבודות שיפטרו אותי מהם. ואז אני אגיע ואני אגיד, וואלה, פיטרו אותי, תאמין לי, מבין אותך, אחי. אולי נגיד גם איזה בדיחה טובה לדבר הזה, נחזק אחד את השני. כשאני נמצא במועדון של המקום בעצם בלי, שאני בלי זוגיות ויש לי תמיכה על הדבר הזה, אני אמצא שידוכים שהם לא יהיה לי בהם טוב, ויהיה לי, אני יודע בזמן שלא טוב לי, שיש לי עם מי להתנחם על אותו דבר. מתי אני אהיה תקוע כשטוב לי? עכשיו אין לי מי לדבר. כי כל כך טוב לי שאני לא יודע מה אני אעשה. אז מה אני צריך לעשות במצב כזה? להתחיל ללמוד את מלאכת החוסר נאמנות, במובן הטוב שלה. פלא גדול. כל תכונה רבי צדוק הכהן אומר, יש לה מקום בעולם. פלא גדול. גם לחוסר נאמנות יש מקום בעולם, כיוון שחוסר נאמנות, כשהוא מגיע נכון, הוא מביא אותי לנאמנות. פלא גדול. אם אני לומד להיות נאמן למרחב הפנימי של האישיות שלי, אז אני לא בהכרח אהיה נאמן לכל המרחב של הציפיות של כל האנשים שמצפים אותי או ממני. אבל החוויה הזאת היא חוויה לא פשוטה. זאת אומרת שאתה תצטרך לגנוב. לגנוב תורה, לגנוב זוגיות, לגנוב פרנסה. מה הכוונה לגנוב? בלי ההסכמה של הקהילה שאליה אתה משתייך. בלי שהם יודעים. בלי שהם יודעים, בשקט בשקט, תצא עם מישהו, בסוף תגיד להם, אני כבר נשוי עם 4 ילדים. מה? לא סיפרת לי. לא, לא היה זמן. לא הספקתי. היו הרבה דברים שדיברנו עליהם. אנחנו נפגשים כל שבוע. לפני 4 שנים ושבועיים לא נפגשנו, איזה שבועיים, לא שמת לב. עוד לא הרגשתי שאני יכול לספר לכם את זה. הפחד שלי בעצם מלהתאפס במקום הזה, הוא לא מאפשר לי את הנאמנות הנאמנת.
אז המושג נאמנות יכול להתקלקל אם אני לא ערני עליו. אם אני לא בערנות, אז בעצם מתקלקל לי המושג נאמנות, ואני נאמן להורים שלי, נאמן לילדים שלי, נאמן לבן הזוג שלי, נאמן לכל הסביבה, אבל לא נאמן לעצמי. בסופו של דבר, כשאתה לא נאמן לעצמך, אתה גם לא תהיה נאמן לאף אחד אחר. כי כמאמר השיר, ומי אתה? ומי אתה, נשמה, איפה העיניים שלך, אחי? אני לא מרגיש פה את האמת. איפה האמת שלך? בסופו של דבר, ההורים שלנו, הילדים שלנו, בן הזוג שלנו, החברים שלנו, השכנים שלנו, הם מחפשים, בסופו של דבר רוצים קשר אמיתי. בסופו של דבר, זה האמת. אנחנו מבקשים אמת. באמת של הדבר, אנחנו לא רוצים שירצו אותנו. אני לא רוצה שירצו אותי, אני רוצה אמת. אני רוצה מפגש עיניים. אני רוצה אמת שתצא ממני, אמת שתצא ממך. ולפעמים כדי להגיע לאמת הזאת, אני לוקח קצת התרחקות מסוימת מהמרחב שאני השתייכתי אליו בצורה כזאת נאמנת, כאזרח מובהק של המועדון הזה והזה. מבחינות מסוימות אני עדיף שלא להתפרנס כדי לא לאפר את הסטטוס קוו, את האיזון הלא בריא שנוצר ביני לבין החברה שאני מתקיים בתוכה. אני לא יודע איך להסתכל עליהם. יש לי את האמונה בטוב, יש את האמונה שיכול להיות לי טוב, זו אמונה מאוד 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 לא מובנת מאליה. ויש את האמונה שאני מאמין שגם אני יכול לגלות את זה לעולם. ואם זה מה שמחזיק אותי בקהילה, אז אני לא צריך את זה. אבל יכול להיות שזאת קהילה כל כך נפלאה שאני אוכל למצוא לי שם מקום חדש. ויכול להיות שלא. בשביל להצליח להוליד את המקום החדש הזה, אף על פי שאני בקהילה מסוימת, קודם כל אני צריך לגלות באיזה קהילה אני נמצא. אנחנו נמצאים בכל אחד מאיתנו, בכמה וכמה קהילות. אני לא יודע אם אפשר להגיד כמה יחידות של קהילות, או כמה עשרות של קהילות אפילו, החל מקהילות וואטסאפ, וכלה בקהילות של בית כנסת, של לימוד משותף. גם פה יש קהילה מדהימה, של אנשים מדהימים. איזה כיף שאנחנו בחושך, אז אף אחד לא יכול להסתכל אחד על השני. אין לנו תפיסה אחד בשני. אבל ברגע שהקהילה היא הולכת על חשבון הלבדיות, אז משהו שם הולך לאיבוד. זאת אומרת שכדי לגשת נכון ביני לבין הקהילה, אני צריך לזהות איזה קהילה כרגע מונעת ממני את הטוב שמחכה לי. יכול להיות שזה איזה שלושה חברים שאני הולך איתם פעם בשבוע לאכול פיצה. והם מונעים ממני בלי לא בגללם, בגללי. כי אני, בלי לשים לב, בעצם נותן להם דין וחשבון להיות בן אדם מסוים. יכול להיות שהקהילה הזאת מחכה לי בבית וקוראים לה ההורים שלי, שנוצר איזה מין הסכם בריא שאני תומך בהם, והם תומכים בי, ויש לנו אהבה מצוינת, וטוב לנו אחד עם השני. ואני מפחד להשאיר אותם לבד. ויכול להיות כל מיני ומיני קהילות כאלה ואחרות שבעצם בשם תירוצים של מוסר פנימי או של מוסריות או של הסכמים כאלה ואחרים, בעצם אנחנו לא מאפשרים לחלק הזה להיוולד. ואז אני צריך ליצור עוד ועוד ועוד חלקים של לבד, עוד ועוד לבד. הלבד הזה הוא מתנה מאוד מאוד גדולה. מובא שאנשים שבעצם הצליחו לפרוץ פריצה של האישיות שלהם, פריצה אישיותית בהמצאות או ברוחניות או בגילוי מסוים, זה אנשים שהלבדיות שלהם הייתה מאוד מאוד גדולה. הלבד הוא חלק מאוד מאוד משמעותי שאני יכול בעצם לגלות בכלל מה אני חושב. לבד זה לא אומר שעה של התבודדות, זה אומר בעצם זמן שאני מבודד את עצמי מחוץ לקהילות שלא מאפשרות לי לחשוב את המחשבות הפשוטות
שעוברות דרכי. זה מאוד מאוד מפחיד. כשאני לבד, אין לי את הריפוד שהקהילה נותנת. אין לי תמיכה. אין לי תמיכה. כשאתה אומר אין לך תמיכה, זה נשמע טרגי, אבל זה מדהים. כי כשאין לך תמיכה, פתאום אתה פוגש גם כן את עצמך. זה גם מדהים שיש תמיכה, אבל זה גם מדהים כשאין אותה. שכבר הגיע הזמן שלא יהיה אותה. ואז אני נחשף לכאב העמוק שנמצא שם בחלל הפנוי. אני חווה אותו, ויש לי את הניסיון לנסות ולמלא אותו בכל מיני ומיני צורות ודרכים. יש לי מיד את הרצון לחזק את חיי החברה שלי, להיות בן אדם קהילתי בתחום הזה או בתחום הזה, ואני כובש את זה. אני שומר על הלבדיות הזאת ולאט לאט מפתח את ההולדה של עצמי. אלה תולדות נוח. כך מובא בספרי החסידות, ואני מאוד אוהב להזכיר את זה פעם בכמה זמן. נוח הוליד את עצמו. אלה תולדות נוח. נוח. פלא גדול. כן. את מי נוח הוליד את עצמו? פלא גדול. כך מובא בכמה וכמה ספרי חסידות, שיש לי עניין לתרגל את אלה תולדות נוח. נוח. אני מוליד את עצמי. כל היציאה של בני ישראל ממסע למסע זה הולדה והולדה והולדה. כשאני נמצא באותו מקום יותר מדי זמן, ויותר מדי זמן זה לא קשור לשנים, זה קשור אנרגטית שאני פתאום קולט ריקבון עמוק, אז אני מבין שמשהו בתוכי מפחד להיוולד. כיוון שאני יודע שאם משהו ייוולד שם, אז גם משהו ימות. אלה תולדות נוח, נוח, פלא גדול. זה מאוד מאוד חזק. אני נחשף לרגעי הלבד, ואני חווה את השממה, אני חווה את השיממון, אני חווה את המדבר, אני חווה את הריקנות, וזה טוב שאני אחווה אותם. כי עד כל עוד אני לא אחווה אותם, אני לא יכול לאפשר לעצמי את הפריצה באותו עניין. אני חווה את מה אני באמת רוצה. ואני גם כן חווה ומגלה שאני נורא מתבייש בזה, שאני נורא מתבייש לרצות את מה שאני רוצה. זה ממש מביך אותי. פלא גדול. איזה מתנה גדולה זה להצליח לרשום את מה שאתה באמת רוצה, את מה שאתה באמת רוצה. לרשום את זה. להגיד, אני, זה מביך אותי, אבל זה מה שאני רוצה. ואחרי זה לראות איך אני עושה את זה נכון. ותמיד שהדבר הזה יעלה לי, תמיד יעלו לי כמה דמויות של ברנשים שאני מתבייש מהם באותו דבר. והברנשים הנפלאים האלה זה לא אשמתם, זה מה שהם נותנים לי בחיים שלי. אני צריך לקחת מהם קצת מרחק כדי להביא את עצמי כבר עם סימן קריאה. אלה אנשים שכרגע כלפיהם אני לא יכול להרשות לעצמי לבוא עם סימני שאלה, כיוון שהם יפרו לי את המסע. המסע הזה מתעכב המון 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 שנים, כיוון שיש לי את הפחד להתעמת מול אותם דמויות ולאותם אנשים ששוב פעם זה לא בהכרח משהו מודע. ועוד דבר שהוא נפלא כשאני מצליח לגעת בו, זה בעצם ללמוד לאוורר את עצמי. אני מאוורר את עצמי בליצור עוד קהילות בחיים שלי. זאת אומרת, האפקט של קהילה, הוא אומר, יש רק את הקהילה הזאת לאדם הזה. אבל פתאום, שלום הלכת, אנחנו בעולם המופרט שלנו, זה לא פשוט. אתה יכול ללכת לספר הזה, פתאום ללכת לספר הזה. אתה יכול להתפלל במקום הזה, ואתה יכול להתפלל במקום הזה, אתה יכול להיות בקהילה הזאת, ואתה יכול גם להיות בעוד 5 קהילות או 500 קהילות, ולקבל מכל אחד את הנקודה שלו. כל הקיבוצים הופרטו. פלא גדול. אולי לא כולם. אבל חלק מהתודעה האלוקית שיורדת לעולם, זה תודעה של הפרטה. זה התודעה. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו עכשיו נדבר על אידיאלים לאומיים, כלליים, נפלאים, אז זה יעורר, אני לא יודע כמה אנשים מהחדר הזה, כולל אותי בעוונותיי. כי
כיוון שבעצם העולם מופרט, המציאות עברה איזושהי הפרטה מסוימת. זה חלק של השפע של הבורא, שהוא בכל פעם מתקן את עולמו בצורה מגוונת אחרת. וגם המושג קהילה הוא השתנה. אני לומד שבעצם יש לי צרכים מסוימים שמתגלים בקהילה הזאת, ויש לי צרכים מסוימים שמתגלים בקהילה אחרת, ואותם אני אקבל במקום אחר, זה מתנה עצומה. אני מגלה שלא כל דבר אני צריך לספר לקהילה הזאת שאני נמצא בה, כיוון שיש דברים מסוימים שבהם אני צריך לעשות מאחורי הגב של הקהילה הזאת. כן, איזה חינוך נפלא אני מעביר פה. אני לא חייב לשתף בכל דבר שאני עושה, את מי שאני יודע שהוא לא ייתן לי להגיע להתפתחות שלי. כן, זה דיבור לא פשוט, אבל זה דבר שאין לנו בעצם מנוס ממנו, כשאני מבין שאני רוצה לעבור את השינוי של החיים שלי. שהשינוי של החיים שלי בעצם עובר איזשהו סוג של משטר לא מודע, ונקבש שהצד של הנאמנות שלי הוא מחליט לעבור פריצה. מלכתחילה, כשאני בוחר לעצמי קהילה קרובה כמו זוגיות, זאת אולי הקהילה הכי קרובה שיש, אז עדיף מאוד שאני אבחר בזוגיות שבה אני יכול להיות אמיתי, שבה אני לא צריך להסתיר בעצם את הדבר הזה, כיוון שאם בזוגיות אני מתחיל להסתיר דברים, אז זה כבר באמת מורכב מאוד, זה כבר באמת באמת בעייתי. ולכן מלכתחילה, כשאני בוחר בזוגיות ואני מתחיל לתפור לעצמי ריצוי ומקומות שבהם אני מסתיר את עצמי, ועל הבסיס הזה אני יוצר זוגיות, אני מפספס קהילה מבורכת. אין פה קהילה מבורכת. ויחנו בקהלתה, קהלתה זה החלק שאני מגלה שאני הגעתי לאיזשהי סוג של סימביוזה עם הקהילה, עם הקהילה שלי. אני כבר לא יודע אם זה הקהילה או שזה אתה, קהלתה. ואני לא מרשה לעצמי לחפש אחר האני הפנימי. אני לא מרשה לעצמי לחפש אחר אני הנולד, מה שאני רוצה להיוולד מתוכי. יכול להיות שגם הקהילה בצורה לא מודעת, היא גם תיתן לי את התחושה הזאת שאין לי מה לחפש. והיא תשתמש בערכים כמו קהילה. אולי עדיף שלמען הקהילה אנחנו לא נשתנה. מהשילוח מגלה את זה בפרשת נוח על מגדל בבל, שמגדל בבל בעצם האבון שלהם היה זה שהם דיברו שפה אחת, והם לא נתנו לכל אחד לגלות את האני הפנימי שלו. למען הקהילה, למען הקהילה כולם מדברים באותה שפה. פלא גדול, פלא גדול. ומה שקרה זה שהשם בלה לצפתם, כל אחד פתאום יצא ממנו השפה הפנימית שלו. כי בסופו של דבר זה דבר שיקרה. אם אני פועל לזה בצורה מודעת, זה יקרה בצורה מודעת, ואם אני אפעל בצורה לא מודעת, אז פתאום יצאו ממני בגידות לא רצויות, ואז זה באמת עצוב וכואב. בגידות לא רצויות, שבן אדם בוגד, זה באמת עצוב. מאוד מאוד עצוב. אבל כשאני לומד לפעול ממקום נכון, שאני אומר בוודאי שיש עניין, שהבורא ברא אותי בצורה כזאת וכזאת, ויש עניין לאופי שלי, כמו שהוא, לתשוקות שלי, כמו שנמצאים, אני צריך ללמוד אותם, לגלות אותם ולראות איך אני מביא אותם לעולם, ליקום. ויסעו מקהלתה ויחנו בהר שפר. פלא גדול. איזה מעבר. מקהלתה להר שפר. שפר זה רומז לשפרה שמשפרת את הוולד. הדבר שנולד נקרא הר שפר. פתאום נסעו למקום שנולד משהו חדש. אלה תולדות נוח, נוח. משהו בתוכי מסכים להיוולד. משהו חדש, משהו שאני מגלה שנעצר בתוכי, ואני מחפש איזה בליטה מסוימת של רצון. אלוהים, תן במדבר הר, בליטה של רצון. פלא גדול.
זאת אומרת, אני מגלה שיש לי את השיממון הקהילתי שהגעתי אליו, ואני מחפש בתוכו איזושהי הר שפר, הר שבו הדברים לאט לאט משתפרים. אבל כשאני נוגע בדברים הנולדים, אין לי דרך לא לגעת גם בחרדה הקיומית שקיימת בתוכי. וייסעו מהר שפר ויחנו בחרדה. פלא גדול. כשאני מעיז לחפש את מה שאני רוצה, אני גם מגלה את הדברים שמהם פחדתי, כי אני באמת בלי התמיכה ובלי העזרה שסייעה בידי ועזרה בידי הקהילה שאיתה הסתייעתי. אני נפגש עם הריק שנמצא בתוכי. אני נפגש עם הפחד למות, ואני מגלה שכמו שאמר דוד המלך, לא אמות כי אחיה. חשבתי שאני אמות, אבל לא אמות כי אחיה. ומה בנוסף? אספר מעשייה. יצאתי עם סיפור, השתבח שמו. כשבן אדם מגיע עד הקצה שלו, הוא חושב שהוא יאבד את זה, והוא חוזר בחזרה, הוא חוזר עם סיפור. איזה מתנה. פלא גדול. לא אמות כי אחיה, ואספר מעשייה. השתבח שמו. איזה מתיקות. אין לך צרה שאתה לא נכנס אליה, שאתה לא יוצא עם איזה מעשייה טובה, שיכולה להביא לרפואה ולדברים טובים. וייסעו מקהלתה ויחנו בהר שפר, וייסעו מהר שפר ויחנו בחרדה. וייסעו מחרדה, אחרי שאני מנצח את החרדה הזאת, ויחנו במקהלות. זה תיקון הקהילה, היא נקראת מקהלה. פלא גדול. התיקון של הקהילה זה מקהלה. פלא גדול. ויחנו במקהלות. במקהלות רבבות עמך בית ישראל, שכן חובת כל היצורים. איזה מתיקות של תפילה זאת. אני תמיד מזדהה עם כל היצורים. פלא גדול. במקהלות רבבות עמך בית ישראל, זה אומר שהקהילה הזאת זה לא סתם קהילה, זה מקהלה. זאת אומרת שלכל אחד יש כלי ניגון, והכלי ניגון הזה יש לו מקום. וכשאני מנגן במקום שלי עם כלי הניגון שלי, והוא עם כלי הניגון שלו, נוצר פה משהו חדש, משהו בריא, משהו מבורך, ואלה קהילות שאני רוצה בחיים שלי. בלי גבוהה גבוהה, אלא לעשות ג'ם סשן. פלא גדול. ג'ם סשן יכול ליצור זוגיות, יכול ליצור הורות, יכול ליצור תפילה, יכול ליצור לימוד, אבל no attachment, מה שנקרא. כי אם אני אשמה באטאצ'מנט, אי אפשר ליצור שם מוזיקה. אני חייב לצאת למסע, לרכוש את הלבדיות שלי ולחזור למקהלה. זה לא אומר שכל הקהילה הזאת זה קהילה לומדת ומתפתחת, הלוואי, זה דברים נפלאים. אבל לפחות אני אהיה לומד ומתפתח. לפחות אני אהיה קהילה לומד ומתפתחת בתוך עצמי. זאת אומרת, אני רוכש, הגעתי למקום שנקרא לא אמות כי אחיה, ויש לי את הסיפור שלי. אספתי שם את המעשה שלי, את הסיפור שלי, ועכשיו אני יכול לבוא אל הקהילה עם האישיות שלי, לא מתוך רצון להיות בסימביוזה שם, בעיבוד צורה. זה מאוד מאוד לא פשוט, כי אני באמת עוזב את הקהילה כדי להגיע אליה נכון. אני עוזב חברויות כדי להגיע אליהם נכון. עד שאני לומד להתפתח איתם. זה מפחיד אותי, זה מפחיד גם את המקום. וזה באמת פחד, כי אולי אני לא אחזור. אבל אם אני אחזור, אני אחזור כמו עליו השלום, גנדלף הלבן. מי שזכה לראות, לא הרבה זכו לזה. יש גנדלף האפור, ואז הוא עובר איזה מסע והוא הופך להיות גנדלף הלבן, רק בתקציר, בי לעשות ספוילר לדבר הזה. זה משהו נפלא. המסעות בחיים שלנו אלה מסעות שכשאני יוצא אל הלבדיות שלי, אני לא אחזור אותו דבר. אי אפשר לחסוך את המסע הזה. אי אפשר לחסוך את המסע הזה. זה מה שנותן לנו את המתנה להיות אנחנו. הקהילה היא מקום נפלא שיכול למנוע ממני לעבור את המסע הזה אם אני לא
העיז לעזוב אותו. כשאני מגיע לקהילה ממקום שכבר עברתי את המסע הזה מלכתחילה, אני כבר לא אכנס לפינות האפלות האלה שנקראים קהלתה. מלכתחילה אני לא אאבד את הצורה שלי ואצטרך להרגיש את השיממון הזה ועדיין נפחד מתוך החרדה שבתוכי, כיוון שכל עוד אני לא מגיע לחלל הריק שנמצא בתוכי, אני גם לא יכול להגיע לאושר ולשמחה, כי זה עוד לא הגעתי למרחבים שנמצאים לי בתוך הלב. כדי להיוולד אני צריך ממש להתרכז. ממש צריך להתרכז. יש לנו המון המון דברים בתוך החיים שהם כמו רעשי רקע שלא נותנים לנו להתרכז. דברים שעליהם אנחנו מוצאים אנרגיות מאוד מאוד גדולות חברתיות. אני צריך לשים לב כמה אנרגיה יוצאת לי בכל מפגש חברתי. כיוון שהמסע הוא דורש ריכוז. הלידה שלי היא דורשת ריכוז פנימי. ואם אני אסכים, רק תיזהר נשמה שלי, סליחה. פשוט יש פה כל מיני עניינים. אם אני אעיז להיות בתוך המסע הזה, אני אגלה כוחות עצומים שלא הכרתי בתוכי. השיר הזה ששרנו יצר מתו ממש, ועשה את שאינו ישנו, וחצב עמודים גדולים מהאוויר שאינו נתפס, איזה מילים זה. אז אחת מהגרסאות שיצא לנו, ששרנו היום וגם שרתי אותה בפרדס חנה, זה שהתור הזה נמצא בתוכי. וכל עוד אני לא אגלה שהוא נמצא בתוכי, אני לא אגלה את העמודים הגדולים, את היציבות הגדולה שיש בתוכי, מהאוויר שאינו נתפס. יש בתוכנו כוחות נורא נורא גדולים, אין דבר העומד בפני הרצון. זה משפט נורא רדיקלי שחזל אמרו, תקשיב, אם אתה רוצה, זה יכול לקרות, אבל תהיה שם, תתרכז על זה. תפנה את כל מסיכי הדעת מתוך הדבר שאותו אתה רוצה לעשות, ותראה איך אתה משרת את הרצון הזה. אם זה רצון שאתה מרגיש שאתה עומד מאחוריו, שזה באמת מה שאתה רוצה, אולי גם תברר ותראה שהרצון שאתה רוצה, אתה בכלל לא רוצה אותו, אלא זה רצון של הקהילה שלך. זה גם יכול להיות. אבל אם אתה באמת רוצה את הרצון שלך, אז תפנה את כל המרחב ותשאל אותו, אוקיי, איך אני בונה לך מרחב? הוא יגיד לך דברים נורא נורא לא הגיוניים, ואתה תגיד, אבל אני מתבייש מהבן אדם הזה, איך אני אוכל לעמוד מולו, מול הדבר הזה. ואז אני אראה שוב פעם שאני צריך לצאת מקהלתה, להגיע להר שפר, לחנות בחרדה, ורק אחרי זה להגיע למקהלה. כשאני מגיע למקהלה, משהו נפתח. וייסעו ממקהלה, ויחנו בתחת, פלא גדול. אחד מהפירושים של ויחנו בתחת, אני אוהב להגיד את המילים האלה, יודעים שתמיד צוחקים שאני יוצא לי פסוקים כאלה, זאת אומרת אני פתאום מגיע לתחת לפני השטח, אני פתאום מתחיל לחקור את תחת לפני השטח, פתאום אני קולט שיש המון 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 דברים מתחת למערכת שמפעילים אותי. וייסעו מתחת ויחנו בתרח. תרח זה זקנה. זאת אומרת, אני פתאום חונה בנקודה העתיקה ביותר של הכאב שלי, שנקראת תרח, שהיא שורש הכאב, ואחרי שורש הכאב, וייסעו מתרח, ויחנו במתקע. כי אין הדין נמתק, אלא בשורשו. אחרי שאני מגיע לכאב, אני יכול להגיע לכאב ולחיפוש אמיתי, אם אני מגיע למקהלה. אבל אני צריך לחפש עם איזה אנשים אני מסתובב. האם אני מסתובב עם קהלתה, או האם אני מסתובב עם מקהלה. יכול להיות שאני צריך לעזוב אותם, יכול להיות שאני צריך לעזוב ולחזור אליהם. אבל מה שאני יודע זה שאני חייב להתרכז. כדי ללדת את עצמי, אני חייב להתרכז. זה אומר הרבה זמן של לבד.
והרבה זמן להתעברר בעוד ועוד ועוד קהילות אחרות שאני מקבל מהם עוד ידע, עוד מושג, עוד מוח, עוד הרגשת הלב, עוד השלמות של האישיות שלי. בזוהר הוא מדבר על 32 נתיבות חוכמה, הזכרנו אותם כמה וכמה פעמים, שהולכות מהמוח אל הלב. אנחנו נזכיר שלושה נתיבים שמקשורים בדבר הזה, במסע הזה של ההולדה, שהוא בעצם מה שאני פוגש כשאני נחשף ללבדיות שלי. שלושה נתיבים הראשונים, הנתיבים האלה שנקראים למד בית נתיבות, למד בית זה לב, למד בית נתיבות חוכמה. יש לב בשכל ויש שכל בלב. 32 נתיבות האלה הם 32 פעמים שמוזכר המילה אלוהים בבריאת העולם במעשה בראשית. הפעם הראשונה שמוזכר מילה אלוהים זה המילה השלישית בתורה, בראשית ברא אלוהים. זה הנתיב הראשון שאיתו נברא העולם. בזוהר אומר שהנתיב הזה הוא נקרא הנתיב הריק והנסתר. פלא גדול. בראשית ברא אלוהים, הנתיב שהוא ריק ונסתר. הנתיב הראשון שאיתו אני צריך להתמודד כשאני מנסה להגיע להולדה, זה עם הריק והנסתריות. וזה נתיב שהוא, בגלל הנתיב הזה אני לא רוצה להגיע לנתיב הזה. זאת אומרת, בגלל שזה כל כך מפחיד להיות עם הריק הזה, אני מעדיף לעשות כל מיני דברים אחרים, רק לא להיחשף לריק הזה. רק לא לחשף עליו, אבל שם נמצא הרפואה. בריק ובנסתר. הוא נתיב מאוד מאוד מתעתע, כי אני שומע שם צעקה עמוקה של חיסרון, ובדרך כלל כשאני שומע צעקה עמוקה של חיסרון, אז התגובה המיידית שלי אומרת, טוב, אני אמלא אותו. בן אדם אומר לך, אני צמא. אומר לו, אז אני אביא לך כוס מים. אבל החיסרון הזה שמתעורר בנתיב הזה הוא לא חיסרון שמבקש שתמלא אותו. הוא חיסרון שמבקש כבר כל כך הרבה שנים שתסכים לשמוע אותו. זה הנתיב הראשון להגיע אל האמת. תסכים לשמוע את הצעקה מבלי להיות מופעל ממנה. כמה זה קשה לשמוע צעקה מבלי להיות מופעל ממנה. בן אדם, איזה אמא או אבא הולכים עם התינוק שלה עם ברחוב, הוא צועק, מיד יבוא אליו כמה וכמה אנשים לראות מה חסר לו. אולי חם לו, אולי קר לו. אתה בטוח שחם לו? לא חם לך? לא, חם לו. מסכנה, אמי מורתי, השם ישמריה, סיפרה לי ששנתיים ראשונות של החיים שלי כשהייתי תינוק, לא הפסקתי לבכות. איזה איסורים עברו עליי, איזה נורא. אמרה לי, זה היה הפדיחה שלי. אמרה, הייתי יוצאת איתך אל המקולת בכי. ככה, אבל צרכות אימה. צרכות אימה. לא יודע מה עבר שם, אבל צרכות אימה. מסכנה אלה את השיעור שלה, מה שנקרא. שמשמרה. אז הנתיב הראשון הוא נתיב שקודם כל הוא הניסיון הראשון להצליח להיות בצעקה שאין לי עליה מענה, יש לי עליה אמפתיה, אני נמצא לידה. אם אני מצליח להתמודד עם הצעקה הזאת, אני מצליח להתמודד עם הכאב הראשון שקיים בעולם, הוא נקרא בראשית ברא אלוקים. הצמצום הראשון זה חוויית הצעקה. הוא אומר בזוהר, זה נקרא נתיב אשר לא ידעו עית, ולא שזבתו אין היה. זה הפסוק ביוב שהוא מתאר את הנתיב הזה. נתיב אשר לא ידעו עית. נתיב אשר לא ידעו עית, עית הוא בעצם רומז למקום שבתוכי שרוצה לתפוס, לעות אל הדבר, להשיג אותו כבר ולגמור את הסיפור, לא יודע איך להשיג את זה. ולא שזפתו, אין היה, אין היה מלשון היה מקום כבודו. זאת אומרת, יש לי את הצעקה העמוקה שנקראת אין היה, והצעקה הזאת העמוקה שנקראת אין היה, צועקת, איה, איה, רק תגיד לי מה אני עושה עם החיסרון, ואין לי מילוי לחיסרון. אני חייב לפגוש את המקום הזה, לכן הוא כל כך מעורר את הרגע, המקום הזה שנקרא הנתיב הראשון מתוך השלושה.
22 נקודות חוכמה, עד שמגיע לחוכמה היקרה שמולדת מתוכי, של מה הלידה שאמורה להיוולד אותי. הזוהר אומר שהניסיון שלי למלא את החלל הזה הוא מה שיוצר את התוהו ובוהו. תוהו זה מדבר, ובוהו צדיה וריקניה, ריקנות. הניסיון שלי למלא את הריקנות ייצור עוד יותר ריקנות, כיוון שהעניין שלי הוא ללמוד את ההרגל שיש רעב בעולם, יש חיסרון בעולם, יש כאב בעולם, וזה בסדר. רק הרגע שאני לא נמצא בתוך המתח והלחץ למלא את החיסרון הזה, אין לי את האינסטינקט הזה למלא אותו, ברגע שאני מרפא את ההרגל הזה מיד לנסות למלא את החסר. זה המתנה הראשונה שמתאפשרת לי כשאני יוצא מהקהילה. כשאני יוצא מהקהילה, תהיה אשר תהיה, אני חווה את הלבדיות בצורה הכי קשה שלה. אני חווה את הריקנות. הנתיב השני, נקרא ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. הנתיב השני נקרא הנתיב שהוא נסתר ומתגלה, נסתר ומתגלה, נוגע ולא נוגע, יודע ולא יודע, מבין ומפסיק להבין. זה נקרא מרחפת. מרחפת זה אותיות פרח מת. פלא גדול. מדי פעם פרח ומדי פעם מת. זאת אומרת, יש איזו התעוררות, אומר, וואו, טוב לי, מאיר לי, רע לי. ממש רע לי. ממש רע לי. מצד שני, טוב לי עכשיו. זה נקרא רוח אלוהים מרחפת על פני המים, נוגע, לא נוגע. פתאום אני מרגיש שאני בטוב, ואני עוד לא מצליח לשים את הלב על מה זה עושה לי טוב, ועל מה זה עושה לי לא טוב. אנחנו נמצאים במציאות שהיא מאוד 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 מבקשת שנדע, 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 שנשתרש, שנלמד כבר איזה לימודים, שנעשה כבר איזה מקצוע מסוים, שנביא כבר ילדים, שנגדל אותם בצורה נורמלית. אבל כדי להגיע ללמד בית נתיבות חוכמה, אני חייב לעבור כסדר של ההשתרשות של האישיות שלי. זה לא יעזור לי לנסות להדביק פער עם העולם. יש לי את המסע שלי. ברוח אלוקים מרחפת על פני המים, פרח מת. לא שהפרח מת, אלא מדי פעם פרח, מדי פעם מת. ואני לומד לתרגל את המקום הזה שהנסתר, כשהוא נסתר אני נסתר, ואז אני לומד להיות שמה, עדיין עם הצעקה. וכשאני מתגלה, אני בחיות ואני לא מנסה לתפוס את זה. גם במערכות יחסים של קשרים, אתה פוגש איזה קשר, וטוב לך איתו, ואתה אומר, אוקיי, אז בוא נקבע את העניין הזה עכשיו, אבל רגע, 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 זה עדיין בבחינת פרח מת, יש פה איזה משהו, הווינקרים עדיין פועלים פה בסיפור, זה עדיין מהבהב לחלוטין. זה עוד לא הזמן. אני נותן לדברים להשתרש, עד שמגיעים לנתיב השלישי, שנקרא, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור. פלא גדול, פלא גדול. רבי יעקב יוסף מפולנה אומר שמגיע הזמן והבשלות הפנימית שבה אני אומר יהי אור ואז יהי אור. וכל עוד לא אמרתי את זה לפני זה, כי זה עוד לא הגיע הזמן. הנקודה האלוקית הפנימית היא הנקודה בתוכי שמנחה אותי, שמתי אני כבר מבקש שיגיע האור. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. בזוהר הוא אומר, מה זה ויהי אור? אין ויהי אלא לשון צער וכאב. מהו הכאב שיש באור? הכאב על כל הדברים שאני לא. זה הכאב של הכן. הכאב של המיתר שנמצא הוא הכאב על כל האקורדים שיכולתי לעוף עליהם כשלא היה לי אף מיתר בגיטרה. הכאב של הבחירה של היהוד שלך הוא הפרידה מכל היהודים שאתה לא. זה בעצם הכאב שיש במימוש. הכאב שיש במימוש זה הפרידה מהגעגוע. את כל המסעות האלה אני בעצם פוגש כשאני מעיז להיות במקום שבו אני מסכים לצאת מהמועדון. אולי כדי לחזור אליו, ואולי כדי לחזור למועדון אחר. ואולי כדי לא לפחד מהלבדיות שיש איתי. כי ככל שאני מגדיל אותה, משהו בתוכי מקבל הגנה מאוד מאוד עמוקה,
של אהבה, של עושר, עושר שהוא הסכים לגעת בנקודת הכאב. לב יודע מרת נפשו ובשמחתו לא יתערב זר. כשאני מסכים להיות שם, משהו בתוכי משתחרר בעוד עניין, ועוד חלק בתוכי נהיה חי. יש לנו תפילה גדולה לעבור את המסע הזה ממסע למסע, מלידה ללידה, ולראות בתוך המסעות האלה איזה לידה מתעכבת ממני כרגע באמת. לא לידה שהעולם רוצה שאני אלד, לא הדברים שהעולם רוצה שאני אעשה, כיוון שהעולם, העולם הבוגר, אני אומר במרכאות, יש לו רצון מאוד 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 מסוים ממני, ממך, ממך, מכל אחד שפה ושלא פה. אבל אני חייב להשקיט את הכל הזה. זה לא הנקודה להשלים פער עם העולם, אלא הנקודה פה היא להשלים פער עם עצמי. להיות בסנכרון עם המסע שאני רוצה לעבור. לראות מה באמת אני רוצה לעשות. מה באמת אני רוצה לעבור. יש דברים שאני יכול להגיד לעצמי שאני רוצה. למשל, אני רוצה ללמוד לימודים כמו שצריך. וכל המערכת בפנים לא רוצה ללמוד לימודים כמו שצריך. ואני אומר, אני לא יודע למה זה לא מצליח. בן אדם מגיע למקום שהוא, הנפש שלו מבקש לטייל בכל העולם, והוא אומר, אני רוצה להתמסד ולהקים בית. אני ממש רוצה להתמסד ולהקים בית. רק הנפש שלי, אני לא יודע מה נסגר איתה. היא כאילו, אין לה אלוהים לנפש הזאת, אני לא יודע מה הקטע שלה, היא ממש לא רוצה לעשות את הדבר הזה. כנראה בגלל זה, ואדם שאני נפגש איתו, התקשרתי אליו איזה 20 פעם, עד שאמר לי שזה לא מתאים, אמרתי, טוב, לא נורא, לא נורא. כי יש בעצם דברים שאני מגלה שהנפש זה באמת לא המקום שלה. אנחנו כל כך רגילים לשפיטה מצד המציאות של הצריך. זה לא באמת מה שאני רוצה. ויש את מה שאני רוצה, והוא מה שאני צריך באמת לעמול עליו, ויהיה לי עליו אנרגיה גדולה וכוחות גדולים. וסיוע גדול משמיים. ואני אפגוש את הפחדים שלי, ואני אפגוש את המציאות שלי, ואני אפגוש את האישיות שלי, ואת הנשמה שלי, ואת הסיפור של החיים שלי, ואני אגלה סיפור חדש לעולם. פלא גדול. אספר לכם מעשה נפלא, שסיפרה אותו כמובן, אשתי יקרה, שמשמריה. מעשה ברבי, רבי שמעל מניקסלבורג. אני ניקלסבורג. ניקלסבורג, ידעתי שאני אגיד אותה נכון. ניקלס. ניקלסבורג? ניקלסבורג. ניק, כמו ניק, ניקלסבורג. רבי שמעל, ניקל. ניקלסבורג. רבי שמעל מניקלסבורג. רבי שמעל מניקלסבורג היה רבה של ניקלסבורג. שאני עד לא מזמן חשבתי שזה ניקלסבורג, אבל זה לא, זה ניקלסבורג. תודה רבה רבי יוסף. רבי שמעל, הוא היה בהתחלה אחד מתלמידי הגר"א, ובשלב מסוים הוא גילה את כוחו של המגיד הקדוש ממזריץ', ועבר להיות מתלמידיו הקרובים, ותלמידים גדולים היו לו, שהיו גדולים מאוד, היו נפלאים מאוד. אחד מהתלמידים והקרובים אליו, החברים שלו היו היה רבי משה לב מססוב. מספרים אליו הרבי שמלקה, שכשהוא היה חזן בשבתות וביום הכיפורים, הייתה שם מקלה, והמנהג של המקלה היה שהיה להם ספרונים, והם היו עושים חזרות על איזה שירים הולכים לשיר, באיזה ניגון. הם היו מתכוננים לזה, עמוד 13, עמוד 12, עמוד 50, איזה ניגון הולכים לשיר את הלכה דודי, את הלכו נרננה, והוא תמיד היה מוריד ניגון חדש בתפילה. והם תמיד היו מחפשים את זה בסידור, ואף פעם לא היו מוצאים. פלא גדול, כי זה לא היה שם. פעם אחת נסע רבי שמעל מניקלסבורג לניקלסבורג. ניקלסבורג. החזקתי את זה לרגע וזה עבד לי. ניקלס. ניקלס.
רבי שמלקה, נקרא לו רבי שמלקה. והוא נסע עם רבי משה לב מססוב. שם חיכו לו בקבלת פנים גדולה. והוא ידע שמחכים לו שם גאונים, אנשים מאוד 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 גאונים וגדולים. אז הוא הכין סוגיה מאוד מאוד רצינית, לחקור אותה בכל מיני צורות, את הגמרא, בפשט ודרש ורמז וסוד. בדרך הם עברו דרך קרקו, ושם בקרקו הרחו אותם וביקשו מאוד שהוא ידרוש איזה דרשה. ניגש לרבי משה לב, אמר לו, נו, מה אתה אומר? מה ידרוש? אמר לו, שמה, יש את מה שהכנת. הכנת דרשה מדהימה לעיירה היקרה מניקלשבורג. אמר לו, אבל זה לשם. אומר לו, בסדר, אז תגיד את זה פעמיים. אומר לו, אתה יודע מה, זה רעיון מצוין. אבל רבי שמלקה לא אוהב להגיד דברים פעמיים. ובכל זאת אמר, אני אעשה את זה. הכין כזאת דרשה גאונית, ואמר שם, ואנשי קרקו התלהבו מאוד. אבל כשהוא ראה את הדרשה, לדרשה הגיעו גם אנשים, במיוחד מניקלשבורג. באו במיוחד לבקר אותו, לראות את פניו ולהקביל את פניו, והיה לו צער גדול. אמר לרבי משה לב, אתה רואה שהגיעו אנשים מניקלשבורג? אמר לו, אני רואה. אמר לו, עכשיו הם שמעו את הדרשה שלי. אז מה נעשה? אמר לו, לא יודע. טוב, התחילו לנסוע. אמר לו לרב, שמע רבי, יש לי רעיון. אמר רבי משה לב. עכשיו כשהוא הגיע לעיר, יום שישי, נעצור לאיזה שעה שם אחרי שנגיע בפונדק שאנחנו מתארחים, בבית מלון שאנחנו מתארחים, נשב שם שעה בחדר שבו אנחנו מתארחים, ונשב על סוגיה, אתה ואני, נלמד, אני אעזור לך, נכין ביחד סוגיה שתוכל להעביר מחר. אמר לו, יופי. איך שירדו משם, הקבילו את פניהם אנשים ודיברו איתם מפה, משם, משם, לפה, מפה, לשם, משם, לפה. ונכנסה שבת. מסתכל רבי שמלקה על רבי משה לב מסס, הוא אומר לו, שמע, ובכן, מה נעשה עם הדרשה? שבת נכנסה, ואני לא יודע מה נעשה. מסתכל עליו רבי משה לב, ואמר לו, אכן. זה באמת צרה צרורה. אבל אני כבר הכנתי מבעוד יום נר מאוד מאוד גדול, והדלקתי אותו, ואנחנו נלמד באותו עניין, ולכן אין חשש שנטה את הנר. ונשב בלילה אחרי הסעודה, ונלמד אתה ואני ונכין את הסוגיה. טוב, באמת נגמרה הסעודה די מאוחר, וישבו ביחד, והתחילו ללמוד, פתאום הגיע איזה תרנגול, הסתכל עליהם פק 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 פק, ניכר להם את הנר והלך. הסתכלו אחד על השני, הסתכל רבי שמלקה, אמר לו, ובכן, הלכה לי הדרשה, מה נעשה? יש לי מחר שאני רציתי לעשות דרשה. אמר לו, אכן, זה באמת בעיה. אבל אני אגיד לך, עוד לא עבדה תקוותנו, יש לי רעיון, בגלל שאני יודע שפה, בניקלשבורג, יש מנהג שמבקשים את הדרשה אחרי צהריים. אחרי מנחה. בין הסעודה של הבוקר לבין מנחה יהיה לנו איזה שעה לפחות, נשב בחדר, נסגור את עצמנו ולא נעשה רעש, שלא יפריעו לנו אנשים, ונשב על הסוגיה. אומר לו, אבל נשב. אומר לו, אנחנו נשב. אומר לו, טוב, באו לתפילה בבוקר, נגמרת התפילה. איך שנגמרת התפילה, לוקח השמה של בית הכנסת את העמוד ושם אותו ליד ההיכל, וקורא בהתרגשות גדולה לרבי שמלקה. אומר, טוב, אנחנו מחכים לדרשה שלנו. מסתכל רבי שמלקה מזיע, נעמד לפני הארון על התיבה וחיכה כמה רגעים, עצם את העיניים, נשם נשימות ואמר, תביאו לי בבקשה גמרא. איזה גמרא? איזה גמרא? הביאו לו גמרא, פתח את הגמרא וקרא משם משפט. קרא את המשפט ואמר, חברים, אני יודע שיש פה הרבה אנשים גאונים בתורה, אני מבקש מכם להעלות את כל הקושיות שיש לכם. עמד שם
וזרקו לעברו 130 קושיות. שמע את כל הקושיות, הניח את הטלית על הראש שלו, ושם כמה נשימות, והתחבר. וענה 72 תירוצים, שענו במדויק ל-130 קושיות. כל הגדול. יש דברים שלא יכולים להיוולד כל עוד יש לי רשת ביטחון מלמטה שמחזיקה אותי. כשאני מעיז, לפעמים אני מעיז כי תכננתי, כי אני כבר לא יכול יותר עם הרשת ביטחון הזאת, כי אני מרגיש שהיא לא נותנת לי לחיות. ולפעמים החיים לוקחים לי את רשת הביטחון הזאת, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מסיר אותה מהרגליים שלי, ואז אני מגלה את כוחי. יש לנו תפילה גדולה לגלות את כוחנו באהבה גדולה. חבר לרבי שמואל מניקלסבורג. וכל הצדיקים האמיתיים, תחדש לי המושג הזה, אמיתי, פשוט אמיתי, בלי כל הקטע מסביב של העם. הלוואי שנהיה אנשים אמיתיים. הלוואי שנעיז להיוולד מתי שאנחנו צריכים מחדש, שיקוים בנו אלה תולדות נוח נוח, שהאישיות הפנימית שלנו תתגלה החוצה בנעימות נפלאה, בעוצמה גדולה. איזה נשמה, תודה אחי. תודה נשמה שלי. איזה נשמה אתה. איזה נשמה אתה. אוהב אותך אחי, תודה. רבי שימי, אתה יכול לעשות על האדום שיהיה כחול אחי? תודה רבה.